אחרי 3.5 חודשים של שיקום מפרך, מטפס ההרים נדב בן יהודה יוצא לכבוש פסגה נוספת. את המסע האחרון, נזכיר, הוא סיים אחרי שהציל מטפס טורקי ממוות וכמעט איבד אצבעות, אבל למרות הכאבים שעדיין מלווים אותו, הוא ממהר לצאת לאתגר הבא. עידו סולומון פגש אותו. עד לאחרונה, נדב בן יהודה לא יכול היה אפילו ללחוץ יד למכר. ובכל זאת, למרות הכאבים, הוא מתעקש שלא לוותר על אף אימון בחדר הכושר. יש אירועים בחיים שהם משנים אותך, כמו תאונות דרכים או חתונות, דברים שמחים ודברים פחות שמחים. לגשת לטפס הרים גבוהים, שזה מעל 8,000 מטר, זה ליצור על עצמך מעין טרגדיה מבוקרת, שאתה יודע שבסופה אתה תחזור שונה. אבל דווקא האירוע שהעלה את שמו לכותרות ממש לא היה מתוכנן. לפני 3.5 חודשים, כשהיה רחוק רק 300 מטרים מפסגת האברסט, נתקל במטפס טורקי מוטל על הקרח מחוסר הכרה. בן יהודה עצר את המסע, ובמהלך חילוץ המטפס הפצוע, נדרש להסיר את הכפפות שהגנו על ידו הימנית, מה שעלה לו בכוויות קור קשות. כשאני הגעתי לארץ דיברו על קטיעה של כל 4 אצבעות העיקריות, ולאט לאט זה משתפר. כמובן שחששתי לגורל האצבעות, לרמה של קטיעה, מהרגע של החילוץ עד תקופה מאוד ארוכה היה לי ענן שחור מעל הראש כל הזמן, הרגשה מאוד קשה. בזמן שעבר הוא עשה הכל כדי להציל את האצבעות ולחזור לכושר, וזה אומר אימונים מפרכים והרבה לילות ללא שינה שבהם התפתל מכאבים. האתגר הכי גדול היה להביא אותו למצב שהמצב הגופני והמנטלי שלו תואמים, כי המנטלי שלו מושך מאוד מאוד חזק קדימה. המצב הגופני שלו היה לוקה מיד בחסר אחרי המשלחת. כבר 3.5 חודשים חי בכאבים מתמשכים, ואני לא ישן בכלל, כי יש לי כל מיני מכשור על היד בלילה לשעות ארוכות, סדים וכל מיני דברים שכאלה. היום הגיע בן יהודה לבית הנשיא וקיבל את אות המופת. חיפשת גבוה, חיפשת פסגה גיאוגרפית, ומצאת פסגה אנושית. בהתחלה היה לי קשה לקבל את העובדה שהנשיא רוצה להעניק לי איזושהי תעודה או משהו בסגנון. כי אני באמת מאמין שהם מקבלים שכר על עבודה, ואני לא באתי לעבוד, ואת הבחירה שלי הייתה לא בשביל לקבל איזשהו הוקרה כזאת. היד עוד רחוקה מהחלמה מלאה, אבל נדב ממהר לכבוש כבר את הפסגה הבאה. ביום שישי הקרוב הוא יוצא לגיאורגיה, למסע טיפוס נוסף, ראשון מאז הפציעה. אני לא אגיד לך שאני לא מפחד, אבל זה עוד חלק בסרגל של האימונים. אתה לא חייב, אתה יודע. אני חייב את זה לעצמי. אני יכול להגיד לך שהחילוץ עצמו, אין ספק שזו הייתה מלחמת עולם, כדי לחזור הביתה, כדי להישאר בחיים. אבל פה עכשיו אני לא יכול להישאר במצב הזה, אני לא יכול להתעקע ב... מבחינתי היד כרגע תקועה בגיל 24 ואני חייב לשחרר, אני חייב להמשיך הלאה.